שיניים הכי יפות בעולם היו לי. ותסתכלי עכשיו את זה. צהובות כמו לסוסים. כמו לסוסה זקנה. כן, תדעי לך שלסוסה, איך בודקים שקונים סוס. אז את יודעת איך בודקים את הגיל לפי השיניים. באמת? כן. לפי הצבע של השיניים? גם. זה עובד? המצלמה? עכשיו היא עובדת, כן. אבל גם שומעים מה שמדברים? כן. אוקיי. תראה, אני יודעת על זה, אני יודעת שהנוער, הרבה מאוד מהנוער הטוב, ודווקא האלו שלמדו באוניברסיטה ויש להם השכלה, הם עוזבים את הארץ כי פשוט לא יכולים להסתדר. לדעתי, אם היו יכולים להסתדר בארץ, לא היו עוזבים ולא היו הולכים לחפש חיים אחרים, דווקא בגרמניה נגיד. כי זה עכשיו הלהיט האחרון. נכון. קודם כל, פעם היה 8 שעות עבודה. בן אדם נכנס בבוקר לעבוד, ובארבע הוא כבר היה בבית, מקסימום 5. ואחרי שנה קיבלת קביעות, אז יכולת לקנות דירה, והיו לעולים חדשים דירות קטנות, והיו לעניים דירות בנו, ואני לא יודעת למה היום הפסיקו עם זה. זה דבר נוראי. בנוסף לזה שהיום אין בכלל כבר כמה שנים, אולי 10 שנים כבר אין ריבית. איפה דבר כזה היה שמנהל בנק מרוויח מיליונים, מיליון לחודש? ועל מה? והוא את הכסף שלך מגלגל, ושאת באה לבקש הלוואה, אז את מקבלת, אז את צריכה לשלם הרבה כסף, הרבה אחוזים בשביל ההלוואה. צריך להחזיר את כל הסיפורים האלה. לשכת עבודה, הממשלה מתנערת כבר מכל האחריויות, לא מעכשיו, זה כבר הרבה מאוד שנים, ונותנת לאנשים פרטיים את האדמות, את המפעלים, מה שהיה פעם שייך למדינה. אין ביטחון, את מבינה? בן אדם מאבד את הביטחון. אז אנשים לא רוצים לחיות קשה. אז מה תעשי? אז מה אני עושה? אז בן אדם יתאבד, הוא יערוק את הילדים שלו, עשרים את הארץ, והולכים למקום איפה שיש עדיין אפשרות להרוויח ולחיות קל, יותר קל. את משוקעת עם הפרצוף היה הזכן הזה. מה אמרת? תגידי את זה שוב. שמה? על הכנסת. אז לפני 30 שנה אמרתי לחברות שלי שאני פשוט מאוד רוצה לפוצץ את כל הכנסת ולהתחיל מחדש. שנצליח עם הפרויקט ותקבלי ציונים יפים. אני עדיין לא יודעת איך את תעשי מזה עבודה. אין לי מושג. את רוצה את הים לצלם? זה בקיבוץ רעש, את יודעת שכבר כאן בנו בתים עכשיו? לקחו את השמורת הטבע ובנו בתים שם. הבית הזה היה קיים שם. את ציירת. מה? את ציירת. אני ישבתי כאן, לדעת כאן למעלה, איזה שומעים מקום שציירתי את זה. עכשיו זה העונה של הקפיטליזם, שהסוציאליזם נגמרה, ועכשיו, הנה, הנה, את רוצה לשמוע את רוזמרי?